תראה בקרוב ננצח הכל. אמא אמרה ילד אל תדאג יהיה טוב. תראה שבסוף מתגברים על הכל. תסמוך עליי יחד ננצח הכל. ננצח הכל. אז תביא לי גולני, גבעתי, סיירת קומנדו. תן לי טבח, לא אכפת לי, לא מפחד על עצמי, לא רואה בעיניים שהחבר'ה איתי זה נפתח לי. וואלה אם אמרתי, נגעתי, נסעתי, ירדתי, דרומה ירדתי. מתקשר לאמא שלי, אמא אל תדאגי, כשאני על מדים לא אכפת לי. לקח לי קצת זמן אבל הבנתי עכשיו שנמאסתי מסיפורי סבתא, על איך בעתיד לא יהיו מלחמות בעולם, בדוק שהפעם זה חרטה. תראה בקרוב ננצח הכל.